פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וירא שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואתם של הפצועים ולהחלטתם המהירה בתור כל שאר חולי ישראל, ולהבדיל לעילוי נשמת הנרצחים בפיגוע שהיה בשמחת תורה והחיילים שנפלו בימים האחרונים בקרבות בעזה. כמו כן נקדיש את השיעור לנשמת הגאון רבי ברוך מרדכי אזרחי ברב ישראל והרב הגאון רבי שלמה בן שמחה זכר צדיק לברכה. פרשת השבוע פרשת וירא שנת תשפ"ד עוסקת הפרשה בתחילתה באירוח המלאכים בביתו של אברהם אבינו בשלישי למילה. אומרת התורה בתחילת הפרשה, וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, וישא עיניו וייר, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וייר, וירא תקרתה מפתח האוהל, וישתחו ארצה. הפרשה הזאת, הנושא המרכזי שכולם עוסקים בה, זה הנושא של עקידת יצחק. זה הנושא המרכזי, הוא אמנם נמצא בסוף הפרשה, אבל את הנושא הזה אנחנו אומרים בכל יום, בשעת בוקר, לפני, אחרי ברכות השחר, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. בני עדות תימן, הבלדים, אומרים אותו גם במנחה, ובנפילת אפיים אנחנו מזכירים ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקדה תזכור, מזכירים את זה פעמיים נוספים. ידוע שמיד לאחר שמסיימים את אמירת העקידה, יש לנו תפילה לקדוש ברוך הוא. בכל יום שאנחנו אומרים את עקידת יצחק, מזכירים את התפילה הזאת. ריבונו של עולם, כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם, כן יכבשו רחמיך את כעסך מעלינו, ויגולו רחמיך על מידותיך, ותתנהג עמנו השם אלוקינו במידת החסד ובמידת הרחמים, ובטובך הגדול ישוב חרון אבך מעמך ומעיריך ומארצך ומנחלתך. אז זה ודאי שבשעה שקוראים בתורה את פרשת עקדת יצחק, והקריאה מעוררת את הזמן, כמו שאומרים המפרשים, אז ודאי שיש לנו את הרצון ואת ההשתוקקות לעמוד להתחנן לפני הבורא יתברך. כמו שאברהם אבינו כבש את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם, ולא שאל שום שאלות, הקדוש ברוך הוא אמר לו כי ביצעק יחרר חזרה, עכשיו אומר לו עלה ולעולה, הוא קיבל את הדברים כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, והוא כבש את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם. כן ריבונו של עולם, אנחנו פונים אליך בבקשה ובתחנונים שיגולו רחמיך על מידותיך, ותתנהג איתנו במידת החסד ובמידת הרחמים, שלא יישפך דם נקי, שעם ישראל עובר תקופה קשה מאוד, ושמידת הרחמים תכסה אותנו, וכמו שאנחנו אומרים בתפילת הנעילה, היא רצון לפניך, מידת הרחמים עלינו התגלגלי, ולפני קונך פינתנו הדפילי, ובעד עמך רחמים שאלי, מבקש מהקדוש ברוך הוא שיחוס על עמו ישראל, ובעזרת השם ישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. בפרשת השבוע, בפתיחת הפרשה, עוסקת התורה באירוח המלאכים בביתו של אברהם אבינו. באים שלושה מלאכים, התורה לא כותבת מי הם היו, התורה רק כותבת שבאו שלושה אנשים, הם נראו כמו ערבים. אומר רש"י במקום בשם הגמרא, צריך לדעת בכלל מה זה המילה ערבים, מאיפה לקחנו את המילה הזאת ערבים. בתקופה היא עוד לא היו ערבים בכלל, היו ישמעאלים, לא היה ערבים, אבל טוב, זה נעשה לתקופה אחרת. ובאים שלושה מלאכים, אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, שהמלאכים שבאו היה גבריאל, גבריאל בא להפוך את סדום, רפאל בא לרפא את אברהם, ומיכאל בא לבשר לשרה. החידושי הערים, ולפניו המהר"ל בגור אריה, שואל בשביל מה הגיע גבריאל לביתו של אברהם אבינו. בשלמה רפאל בא לרפא אותו, בשלמה מיכאל בא לבשר לשרה,
אבל בשביל מה הגיע גבריאל? גבריאל יכל לחכות בצומת סדום, ומתי שהם גמרו את התפקיד, הוא היה מסתרף איתו ללכת להפוך את סדום. אז כתוב שבאו שתי מלאכים סדומה. השתי מלאכים סדומה צריך מלאך נוסף. סתם ככה צריך לדעת. בשביל מה מיכאל או רפאל צריכים ללכת? חסר לקדוש ברוך הוא מלאכים? שיקח מלאך אחר, שישלח את אוריאל שילך איתו. למה צריך דווקא? אם מלאך אחד לא עושה שתי שליחויות, אפשר לבחור מלאך אחר. למה דווקא אחד משניהם, או רפאל או מיכאל צריך ללכת? כל מלאך אחר, שילכו שניים ביחד, אחד יהיה לרפא, אחד יהיה להפוך את סדום, והשני להציל את לוט. למה צריך לקחת מתוך הקבוצה שהיה דווקא בביתו של אברהם אבינו? טוב, נושא שצריך לעמוד עליו בעזרת השם. אנחנו רק רוצים לעמוד על השאלה לשמה הגיע גבריאל לביתו של אברהם אבינו, כמו שואל המהר"ל וגור אריה והחידושי ערים שם בגמרא במסכת בבא מציע. מיד שנגמר, יש מחלוקת בחז"ל מי המלאך שהלך עם גבריאל. גבריאל ודאי ירד, כי הוא הלך להפוך את סדום. האם הלך איתו רפאל, כמו שרש"י מביא בשם הגמרא, שרפאל שריפא את אברהם הוא הלך להציל את לוט, או שעל פי מה שכתוב במדרש, שמיכאל הוא זה שהלך, זה שבישר לשרה, הוא הלך איתו ביחד. שתי דעות בחז"ל, מי הלך. אנחנו נתפוס כמר עובד וכמר עובד, זה לא משנה לנו, הלכו שני מלאכים לסדום. אומרת התורה, ויקומו משם האנשים, משם האנשים, שואל הספר כלי חמדו, שואל המלבי, מה זה ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום? ויקומו אנשים וישקיפו על פני סדום, מה זה ויקומו משם? משמע שאם זה לא היה משם, הם לא היו משקיפים. כל ההשקפה באה דווקא משם, היות והם היו בבית של אברהם אבינו, לכן הם השקיפו על פני סדום. וכך גם עומד הספורנו במקום, שרק אם זה בא משם, הם יכלו ללכת להפוך את סדום. השאלה למה? למה הבסיס להפיכת סדום נמצא דווקא בביתו של אברהם אבינו? בשעה שאברהם אבינו מארח את המלאכים, אז את הלחם הוא הביא לבד, ויקחה פת לחם וסעדו לבכם אחר תעבורו. את המים הוא אומר להם לקחת, כמו שכתוב בפסוק, יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם. הוא לא נתן להם את המים, הוא אמר שהם ייקחו את המים. כותב בעל הטור עם נקודה, ואולי נבאר אותה בסוף השיעור, יוקח נא ג' פעמים במסורת. יש לנו שלוש פעמים בתנ״ך המילה יוקח נא. פעם אחת מופיע יוקח נא בפרשה שלנו, יוקח נא מעט מים. הפעם השנייה כתוב ברזל מעפר יוקח, פסוק בספר איוב. והפסוק השלישי, גם שבי גיבור יוקח, פסוק בספר ישעיהו, בפרק מ"ט. כותב על זה בעל הטורים, פירוש, גם שבי צדיק גיבור יוקח. אומרים מפרשי בעל הטורים שהכוונה שאברהם אבינו הציל את לוט במלחמת ארבעת המלאכים. איך הוא הציל אותו? בזכות מה שאברהם אבינו היה בעל חסד, הוא הצליח להציל, כי הוא אמר יוקח נא מעט מים, היה מכניס אורחים. אז זה מה שנאמר, שבי צדיק גיבור יוקח. השבי של לוט הצליח אברהם אבינו שהיה גיבור כנגד ארבעת המלאכים שניצחו את החמישה. מה ההמשך? ברזל מעפר יוקח, כותב בעל הטורים. ברזל, חרב של פורענות, יוקח מישראל. הקדוש ברוך הוא ייקח את החרבות, אם תרצה לקרוא לזה חרבות ברזל או לא, זה לא משנה. הקדוש ברוך הוא ייקח את החרבות מעם ישראל. בזכות מה? בזכות מה שכתוב בפסוק. זה מה שנאמר כאן, הפרשה שמה שהוא מביא, ברזל מעפר יוקח, בזכות עם ישראל שנמשלו לאפר. איפה עם ישראל נמשלו לאפר? אברהם אבינו אומר בפרשה שלנו, ואנוכי אפר ואפר. אז יש לנו דבר נוסף. מה הדבר השלישי שמופיע שם? מביא בעל הטורים, יש לנו גם שבי גיבור יוקח, ויש לנו גם יוקח נא מעט מים. בשכר זה שאברהם אמר, יוקח נא מעט מים, ננצל מהחרב הזה של הפרענות, אלה הדברים שמביא בעל הטורים. ודאי אנחנו רוצים להבין מה הקשר בין יוקח נא מעט מים שאמר אברהם אבינו לאותם מלאכים שבאו. אומר לנו בעל הטורים, הזכות הזאת של החסד שהוא עשה, הוא יבטל את החרב של פורענות מעם ישראל. ודאי אנחנו רוצים לברר מה כתוב כאן, מה היסוד שנאמר כאן. כדי לבאר את הדברים נעמוד על דבר נפלא ששואל הספר שמן ראש בחלק י"א בספרו עמוד קס"ז. הוא שואל שאלה מאוד יפה. ידוע לכולם שאברהם אבינו היה מאוד בצער, בגלל שהיה, לא באו אליו אורחים. הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, כמו שחז"ל הקדושים אמרה, כי הקדוש ברוך הוא לא רצה להטריח את אברהם, שיצטרך עכשיו לעבוד באורחים, ואברהם חיפש לעשות חסד, ואף אחד לא בא. לפי שראה הקדוש ברוך הוא, שאברהם אבינו מצטער שלא היה אורחים, הביא המלאכים עליו בדמות אנשים.
אז הקדוש ברוך הוא הביא עליו מלאכים, מלאכים שנראים כמו אנשים. שואל הספר שמן ראש, שאלה יפה מאוד. למעשה אברהם אבינו חיפש לעשות חסד. מה הוא צריך אורחים? הוא צריך אורחים של לעשות חסד. אז מה הוא הביא לו? הביא לו מלאכים שלא צריכים חסד. אז מה הרווחת? אתה רוצה לעשות, אמרת, אברהם אבינו מחפש לעשות חסד. מה החסד? שלא באים אורחים. מקודם בוך, אני רואה שהוא כל כך רוצה, אני אשלח לו מלאכים. מה הרווחת? שלחת לו מלאכים. הם לא צריכים את החסד הזה. מילא הם היו באים אנשים שצריכים חסד, צריכים מסגן, צריכים לשתות מים קרים, אני מבין שאתה מביא אותם, אבל אלה המלאכים לא צריכים את האוכל הזה. אז איזה חסד אתה משחק בנדמה לי? כך שואל הרב שמן ראש, שאלה מאוד יפה. והוא אומר תשובה, והתשובה הזאת גם עונה למה צריכים לשלוח את גבריאל לתוך העניין הזה. הוא אומר הספר שמן ראש, ומצאתי בשר שלום מבלז, האדמו"ר מבלז, השר שלום מבלז, שכתב שפעמים שמלאכים יורדים למעלה, למטה מתקלקלים. מלאכים שיורדים למטה, הם באים בלבוש אדם, ויודע הם באים בלבוש אדם, אז גם יש להם את היצרים שיש למטה. כשמצאים למעלה, אין להם יצרים שיש למטה, יש להם יצרים מסוג אחר, כמו שאומר הספר יערות דבש, שהם רוצים לטפס גבוה מדי. המלאך רוצה להיות שרף, והשרף רוצה להיות תופן, וזה רוצה להיות חיות, כל אחד רוצה לעלות למדרגה. אז זה התאוות שיש להם למעלה. אבל למטה, כשהם יורדים למטה, יש להם את התאוות שיש למטה, כל אחד עם התאוות שלו. ולכן הוא אומר, יש סכנה גדולה שהם יורדים למטה, שלא יחטאו. אותם בני האלוקים, עוזה ועזאל, שאמרו לקדוש ברוך הוא, תוריד אותנו למטה ולא נחטא, אומרת הגמרא במסכת יומא, דף ס"ז עמוד ב', שעוזה ועזאל, אלה בני האלוקים שנאמר עליהם בסוף פרשת בראשית, ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, אז חטאו. אתה רואה שהם יורדים למטה, הם חוטאים. אותו דבר מופיע בארי הקדוש, שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא הולך להוציא את עם ישראל ממצרים. מה כתוב בפסוק? ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני והוא ולא אחר, אף אחד לא, רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ואף אחד אחר לא. למה הקדוש ברוך הוא לא שולח מלאכים? למה הוא צריך להיכנס למקום הטומאה הזה? מה המטרה של זה? מה התשובה? הקדוש ברוך הוא אמר, מצרים זה ממתת שערי טומאה. מצרים זה המקום שעמוס בטומאה. אם מצרים זה המקום שעמוס בטומאה, יש חשש שמה? יש חשש שכל המלאכים שירדו שם יתמו כמו שאותם בני האלוקים שירדו לכאן יתמאו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני ירד, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא אף אחד אחר, אז מילא לא יהיה מצב של טומאה, לכן הוא ירד. יוצא שיש סכנה שמלאך יורד למטה, יש סכנה שהוא יקבל את הטומאה. אם יש סכנה שיקבל את הטומאה, אז הוא יתאמה, לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני ארד למטה. אומר הספר שמן ראש, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, המלאכים באים לסדום. סדום זה מרכז הטומאה של העולם, כמו שכולנו יודעים. מה היה החטאים שלהם בסדום? אמר הקדוש ברוך הוא, אני שולח שתי מלאכים לסדום, מי יודע מה הם יעשו שם? ייכנסו בטומאה שלו, להיכנס לבית שלו, מי יודע מה יהיה, כן יהיה, לא יהיה, חששות גדולים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בבקשה, אתם תיכנסו לאכול אצל אברהם אבינו. באותו רגע שאכלו לאכול אצל אברהם אבינו, הקדושה שהכניס אברהם אבינו בתוך האוכל, הייתה קדושה כזאת שנכנסה בתוך המלאכים, הם היו מושפעים מהקדושה הזאת של אברהם אבינו, ואז לא חשש שהם יחטאו, כי הקדושה הזאת האוכל, כמו שאנחנו אוכלים משיריים של צדיקים, מה עושה השיריים? זה אומר לנו המסיל הסשורים, שאתה אוכל ממאכלו של צדיק, זה כמו אוכל של קורבן, כך כתוב המסיל הסשורים. אז כמו מאכל של קורבנות של צדיקים, והמאכל הזה נכנס בנו, ואנחנו מקבלים קדושה. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בבקשה, תלכו לבקר אצל אברהם אבינו, הוא ישחוט עבורכם כל אחד פר, ותאכלו לשון בחרדל, ותכניסו אל הגוף שלכם מהקדושה של אברהם אבינו, אז יש חשש שאתם לא תקבלו מהטומאה שם. אומר הספר שמן ראש, יוצא שזה שאברהם נתן להם לאכול, זה חסד ברוחניות, לא בגשמיות, הם לא צריכים את האוכל. אבל האוכל הזה שהם אכלו, נתן להם כוח להתמודד עם היצרים. אז אומר לכן, הגיע גבריאל, אף על פי שלא היה לו שליחות, לא היה לו שליחות לרחת להיות אצל אברהם אבינו. הוא רק בא להפוך את סדום. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, כנס לאברהם אבינו, תאכל שם סעודה טובה, למה? כדי שיכנס בך מהקדושה של האוכל של אברהם אבינו, ולא תתאמה בתאומת סדום. אלה הדברים שאומר הספר שמן ראש, ראיה יפה מאוד. לאחר שהמלאכים גמרו את הביקור אצל אברהם אבינו, אומרת התורה, ויקומו משם האנשים, וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם. והשם אמר,
המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גוי הארץ, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו. השאלה, מה פירוש הדבר? והשם אמר, המכסה אני מאברהם. למה הוא חייב לגלות לאברהם כל דבר? אמנם כתוב בפסוק בנביא, שהקדוש ברוך הוא לא עושה דבר כי אם גילו הסודו לעבדיו. כך מפוע בפסוק. אבל למה נאמר כאן, המכסה אני מאברהם? למה הוא חייב לגלות לו כל דבר? יש פעולות שעושים ושומרים את זה בהרפול. לא כל דבר צריך לגלות. אז מה פתאום הקדוש ברוך הוא צריך לגלות לאברהם אבינו? אומר את זה רש"י במקום. המכסה אני בתמיה. אשר אני עושה בסדום, אני לא אגיד לאברהם, לא יפה לי לעשות דבר זה שלא מדעתו. למה? אני נתתי לו את הארץ הזאת, וחמישה קרחים הללו שלוהם, שנאמר גבול הכנעני מצידון בואכה סדומה ועמורה, קראתי אותו אברהם אב המון גויים, ואשמיד את הבנים ולא הודיע לאב שהוא אבי. חייב להודיע לו, למה? נתתי לו את המקום הזה במתנה, ויוד ונקם לו המקום הזה במתנה, כמו שנאמר בפרשת נוח, בפרק י' פסוק י' מה כתוב שמה? וכנען ילד את צידון, ומה המקום שלו? ויהי גבול הכנעני, סתם דבר יפה, ויהי גבול הכנעני מצידון בואכה גררה עד עזה, בואכה סדומה. משמע שיש חיבור בין עזה לסדום והמורה, יש להם איזה מכנה משותף. אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לו את המקום הזה במתנה, ואני לא אתקן אותו שאני הולך לעשות שם הפיכה, לכן הוא הודיע לו. אלה דברים שאומר רש"י. אורחיים הקדוש אומר, המכסה אני מאברהם. אברהם אבינו ראה דבר משונה, באים שלושה אנשים, נראו כמו ערבים, נכנס הראשון, אומר לו, רבי אברהם, אתה בשלישי למילה, רפואה שלמה. וכולנו יודעים שהברכה השמינית שאנחנו מברכים ב-18, מה זה? רפאינו. אומרת הגמרא, למה שמינית ברפאינו? זה ברכה לתינוק שנימו לשמונה, לכן זה הברכה השמינית, כך אומרת הגמרא. אז הוא מאחל לו רפואה שלמה, ותהיה בריא בעזרת השם, ותצא מהברית, ברוך השם, בירך אותו. טוב, נפלא ביותר. אחר כך שואל המלאך מיכאל, תגיד, היה שרה אשתך? אומר באוהל, אומר, תגיד, שוב ושוב עליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. יושב שם עוד מלאך אחד, לא אומר כלום. יושב עוד אחד, הוא שומר על זכות השתיקה, אומר, תגיד משהו, תהיה לכם בעזרת השם פרנסה בשפע, תן איזה מילה ביטחונית. הוא שומר על שתיקה. נו, יכל אברהם לחשוב, אולי הוא נהג מונית, אולי הוא הנהג. אלה השתיים נסו, והוא סתם נהג. אומר האורחיים הקדוש, שקמו משם, אחד הלך, אנחנו לא יודעים מי הלך. או רפאל הלך ומיכאל נשאר, או רפאל נשאר ומיכאל הלך. זה מחלוקת בין הגמרא לבין המדרש. הגמרא, רפאל המשיך לסדום, ולמדרש מיכאל המשיך לסדום. אבל אחד הלך, אז מי נשאר? מיכאל ביחד עם גבריאל. אלה השתיים הלכו ביחד. הוא רואה שאחד הולך, ואותו אחד שלא דיבר, הולכים לכיוון סדום. שואל אברהם אבינו, מי זה? מי זה שבא איתם? שניים ברכו אותי, מי זה השלישי? אומר האורחיים הקדוש, היות והוא היה בתמיהה, הוא לא ידע מה זה השלישי שבא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מכסה אני מאברהם, אני כבר אגיד לו, שהשלישי בא להפוך את סדום, לכן הוא בא ואמר לו, מה, אני מכסה מאברהם? הוא יושב כל הזמן, נותן לו אוכל, לשון בחרדל, והוא לא מדבר, אברהם בלחץ, מי זה הבן אדם הזה? אז הוא אומר, עכשיו אני אגלה לו. אלה דברי האורחיים הקדוש. טעם אומרו לשון זה, להיות כי ראה אברהם מלאך שלישי, כי בא על דבר לעולם ולא נודע לו הדבר. כמו שידע בפעולות שתי המלאכים, אחד לרפותו ואחד לבשר לשרה. ובלכתם עם הוראה כי שניים מהם שמו פניהם דרך סדום, ואברהם עומד לשלחם. הוא רואה שיש להם עשות דבר, הוא מחוסה ממנו המעשה. וכך אמר השם, המכסה אני מאברהם, אני אגיד לו שהוא בא להפוך את סדום. עוד ירצה, אומר האורחיים הקדוש, פירוש נוסף. היות וקראנו בשבת שעברה, שאברהם אבינו מה? הציל את כל תושבי סדום. מה היה בשבת שעברה? מלחמת ארבעת המלאכים מול החמישה. ונלקחו בסדום, לקחו ארבעת המלאכים, לקחו את כל תושבי סדום בשבי, כולל את לוט. בא אברהם ושחרר אותם. אז מי הציל אותם למעשה? אברהם אבינו הציל אותם. אומר האורחיים הקדוש, להיות שאברהם הציל הסדומים בחרבו ובקשתו, אם לוט, כאמור בפרשה הקודמת, נוגע דבר אליו לדעת מה שיעשה בהם. הוא שחרר אותם מהשבי, ועכשיו הקדוש ברוך הולך להרוג אותם. הקדוש ברוך הוא צריך לעדכן אותו. ולא יהיה הדבר מכוסה ממנו לשון כיסוי, כי הוא בדעתו, אשר הציל את אנשי סדום, עוד אין לה לבנות. והשם מאבדה מבלי ידיעתו, לכך אמר, אני מכסה אני מאברהם. אלה שתי התשובות
שכותב לנו האור החיים הקדוש. בא דעת כנים מבעלי התוספות, ומחבר לנו שלושה פסוקים ביחד. אומר דעת כנים בעלי התוספות, צריך לקשור כאן שלושה פסוקים בחטיבה אחת. והשם אמר, המחסה אני מאברהם, אשר אני עושה, אחד, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גוי ארץ, שתיים, כי דעתיו למען אשר יסתווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות זכר ומשפט, למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו. כותב הספר דעת כנים מבעלי התוספות. מה כתוב כאן בשלושת הפסוקים? דע לך, אומר דעת כנים בעלי התוספות, אילו לאברהם אבינו לא היה ילדים, ולא היה נגזר עליו שיהיה לו ילדים, הקדוש ברוך הוא לא היה מודיע לו משפט סדום. רק מה? היות וכתוב כאן בפסוק, ואברהם היו יהיה, ישמעאל כבר נולד, אבל זה לא נקרא ילד. מי נקרא ילד? יצחק אבינו. והיות וכתוב בפסוק, ואברהם היו יהיה לו ילדים, אם יהיה לו ילדים, אני חייב להתקן אותו מה אני עושה בסדום. למה? מסיבה פשוטה. כי סדום, מה הם היו? אנשים שלא שמרו לא צדקה ולא משפט. שניהם הם לא עשו. והעולם כרגע עומד על שני דברים. על מה עומד העולם, כידוע על כולם? 26 דורות מבריאת העולם ועד מתן תורה. על מה עמד העולם? רק על חסד, נכון? עולם חסד יבנה. על מה הוא נבנה? הוא נבנה את חסד. והקדוש ברוך הוא שאל את מלאכי השרת, אומרים חז"ל, שאל אותם לברוא את האדם? אמרו לו, מה זה אדם? מלאכי החסד אמרו יברא שהוא עושה חסדים, מלאכי הצדקה אמרו יברא שהוא עושה צדקות, מלאכי האמת אמרו אל יברא שהוא דובר שקרים, ומלאכי השלום אמרו אל יברא שהוא עושה קטטות. אז זה היה שתיים מול שתיים. לקח הקדוש ברוך הוא את האמת והשליך אותה ארצה. אז מה נשאר? בזכות מה נברא האדם? בזכות מלאכי הצדקה והחסד. באותו רגע שעושים צדקה וחסד יש עולם, אם עושים משפט כמו שצריך יש עולם. באותו רגע שיש המקום שנקרא סדום, שאין שם לא משפט ולא חסד, האנשים האלה משפט אין להם, כי המשפט שלהם היה משפטים של רשע, וצדקה אין להם, כי יד עני ואביון לא החזיקה. ואברהם הולך לגדל בן בבית, הולך לגדל את יצחק, בעזרת השם שוב ושוב עליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך, אז יוולד לו בן, הוא צריך לחנך את הבן שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, מחסה אני מאברהם, אילו לא היה לו ילדים, אני לא צריך להתקל אותו שום דבר, הוא עצמו מחונך. למה? כי אברהם נחשב עמוד הצדקה של הדור. אומר המדרש בפרשת שבוע שעבר, בראשית רבה פרשה מ"ג, אמר רב ראובן, צדקה הייתה צובחת ואומרת, אם אין אברהם אין מי שיעשה אותי. הצדקה צעקה, אם אין אברהם אבינו אין מי שיעשה צדקה. אותו דבר בשוחר טוב בתהילים מדמור ק"י, ישנים היו אומות העולם, לא רצו להתגייר ולבוא תחת כנפי השכינה. ומי העיר אותם לבוא תחת כנפי השכינה? אברהם אבינו. מאיר ממזרח צדק, מי העיר אותם לבוא תחת כנפי השכינה? מי זה? אברהם אבינו. ואם תאמר, ואל תאמר לאומות העולם בלבד, לא רק את אומות העולם, אלא את הצדקה שהייתה ישנה, העיר אותה אברהם אבינו. הצדקה ישנה, מי עשה צדקה בעולם? עד שהגיע אברהם אבינו ועשה צדקה. אז יוצא שהמידה של אברהם אבינו היא מידת הצדקה. אומר הקדוש ברוך הוא, היות ואברהם אבינו הסמל שלו צדקה, ואנשי סדום הם הפך הצדקה. למה? אומר הנביא יחזקאל, כי יד עני ואביון לא החזיקה. היות ואברהם אבינו אמור להיות לו ילדים, הוא עצמו עושה צדקה, הוא לא צריך שתספר לו את זה, אבל היות ואין לו ילדים, אני רוצה לספר לו מה עם אנשי סדום, רעים וחטאים להשם מאוד, אז אני רוצה להגיד לו שידע שאני הולך להפוך את המקום הזה, כי במקום שאין צדקה ומשפט, אין למקום הזה קיום. ולכן אומרת התורה, ואברהם היו יהיה לו ילדים, אם יהיה לו ילדים צריך לחנך אותם, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. מה זה צדקה ומשפט? זה הדרך של אברהם אבינו שאיר את הצדקה בעולם, זה מידתו של אברהם אבינו. כותב הספר דעת כנים בעל התוספות, דע לך שאם לא יהיה צדקה ומשפט לא נוחלים את הארץ הזאת. הארץ הזאת זוכים אותה רק אם יש את הצדקה ומשפט. ארץ ישראל, כמו שאומר הנביא, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. זה הכוח שיש לנו, אלה שני הכוחות שמחזיקים את ארץ ישראל. עד כאן דברי הדעת כנים מבעלי התוספות. עם אלה הדברים אני רוצה קצת לעסוק בענייני סדום וללמוד בזה יסוד גדול לעבודת השם שלנו לכל אחד ואחד בעת הזאת. נשתבינו בתורה בפרשת האזינו להתבונן מה קרה בסדום. אומרת התורה, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שעל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך.
קדוש ברוך הוא אומר, זכור יומות עולם, בבקשה תתבונן. מה היה בראשית הבריאה? אומר רש"י, תזכור שהקדוש ברוך הוא הציב שליש עולם במים. שליש עולם מוצב במים בדור אנוש. תזכור מה קרה בדור המבול. הקדוש ברוך הוא הציף את כל העולם במים. תזכור בבקשה. אומר על זה הספרי, זכור ימות עולם, זכור מה עשיתי בדורות ראשונים, מה עשיתי באנשי דור המבול, ומה עשיתי באנשי דור הפלגה, ומה עשיתי באנשי סדום ועמורה, בינו שנות דור בדור. אין לך דור שאין לו כאנשי דור המבול, ואין לך דור שאין בו כאנשי דור הפלגה, ואין לך דור שאין בו כאנשי סדום, אלא שנידון כל אחד ואחד לפי מעשיו. זה לא אין עונש קולקטיבי, הם כולם ביחד, כל אחד בעונש שלו יכול להיות סדומניק. שאחד שיהיה סדומניק שיגיד שלי שלי, שלך שלך. יכול להיות סדומניק כזה, גם בדור הזה יש לנו. יכול להיות כאלה שאם היו יכולים לבנות מגדל, למרות בקדוש ברוך הוא. יש גם כאלה. ויש אנשים כמו דור המבול, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא לא יביא יותר מבול. אלא מה? כל אחד יענש בעונש שלו. זה מה שלמדנו כאן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. יש ציווי בתורה. אומרת התורה, בינו שנות דור ודור, תתבונן מה עשיתי בכל דור ודור. אני רוצה קצת ללמוד את הסיפור של סדום, ולהתבונן בעיקר בעונשים של סדום. וזאת למה? כי אם אתה מבקש לראות את דור האנוש, אין לך שום זכר מדור אנוש. אתה רוצה לראות משהו מדור הפלגה, אין לך שום דור הפלגה. אתה יכול להראות לי מה עשו לדור הפלגה? אין. אתה רוצה לראות משהו מדור המבול, אולי יש לך איזה זכר. איזה זכר יש מדור המבול? רש"י כותב שהקדוש ברוך הוא פתח את כל תהום רבה, אז נפתחו כל התהומות מלמטה והוציאו גופרית ומלח. כתוב בחז"ל שמקום אחד הקדוש ברוך הוא השאיר אותו פתוח. מה זה? חמי טבריה. חמי טבריה, אתה רוצה לדעת קצת מהמבול, תיסע לטבריה. כנס לחמי טבריה, אם אתה לא רוצה, יש לך כבר גם שם. גני חמת נשאר שם אולי. אולי בחמי יואב יש משהו, אה? שקיצור, יש כל מיני מקומות שמבעבע מלמעלה גופרית ומלח, אז זה אתה רוצה, תיגש לשם, אז יש לך זיכרון. אם אתה רוצה לראות משהו מדורו של נוח, אתה רוצה לראות את התיבה של נוח, אומרים שיש משהו בערי הררת, מישהו אמר לי שרואים בצילומי לוויין שם איזה ספינה למעלה, כך אמרו לי, טוב, לא יודע, צריך לנסוע טיסה מעל ערי הררת, זה איזה פרוצדורה גדולה. טוב, אולי הגבאים פה יארגנו נסיעה, נראה. נשאל את הרבנים אם מותר לנסוע, אבל בכל אופן, יש לנו דבר כזה, זיכרון. הדבר היחידי שיש לנו זיכרון עד עצם היום הזה, זה סדום ועמורה. אומרת התורה בפרשת ניצבים, ואמר הדור האחרון בניכם אשר יקומו מאחריכם, ואנוכי אשר יבוא מארץ רחוקה וראו את מכות הארץ ההיא ואת החלואיה, אשר חילה השם בה גופרית ומלח, שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב. כמהפכה סדום ועמורה, אדמה וצבועים, אשר הפך השם באפו ובחמתו. ואמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחורי אף הגדול הזה. ואמרו על אשר עזבו את ברית השם אלוקי אבותיכם, אשר קראת עמם, בוציא אותם מארץ מצרים. אתה רוצה לראות? בבקשה בוא לסדום. תראה לי בבקשה אם אתה מצליח להצמיח שם סביונים, גלניות, אתה יכול להצמיח שם. שום דבר לא צומח שם. שום דבר לא צומח, שום דבר לא פורח. יש שם ים המוות, דגים לא יכולים לחיות שם, שום דבר. גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח. יפה מאוד. אתה רוצה זכר? בבקשה, תלך לשם. רבותיי, בואו ננסה להבין. הקדוש ברוך הוא הניש אותם בשני עונשים. וימטר השם, מה הוא ימטיר? אש וגופרית מן השמיים. חוץ מזה, כאן לא כתוב מלח, אבל יש לך השלמה לזה בפרשת ניצבים, שם יש לך השלמה. גופרית ומלח, שריפה כל ארצה. מי היה מלך? על פי מה שאנחנו יודעים, רק אשתו של לוט היה לה מלך. כך כתוב, היא הפכה להיות נציב מלך. על פי מה שכתוב בפסוק, כולם קיבלו מלך. גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, כולם קיבלו מלך. אז בוא רבותיי, בוא ננסה ללמוד את הסוגיה הזאת, עד כמה שידנו משגת בזמן הקצר. רבותיי, אין שום הלכה שיש מידת אשור ומידת בבל. יש מידה אחת שקוראים לה מידת סדום. מידת סדום. אנשי סדום יצרו בעולם מידה. מה זה מידה? מידה שאפשר לתבוע בן אדם בבדים. אפשר לתבוע קופים על מידת סדום. סוגיות שלמות בשעס, בו בבשרה, מלא סוגיות בשעס של קופים על מידת סדום. מה זה מידת סדום? במשנה, במסכת עובס, אומרת המשנה, אחד הדוגמאות.
האומר שלי שלי, שלך שלך. יש אומרים זו מידת סדום. מה אומר? שלי שלי, שלך שלך. אני לא נותן לך, אתה לא נותן לי. כל אחד איתו, בסדר גמור. שלי שלי, שלך שלך, זה מידת סדום. לא בגלל ששלך שלך, אלא בגלל ששלי שלי. שאתה לא מוכן לתת משלך לאחרים, זה מידת סדום. סדום לא רצו לתת לאחרים. זה המידה הזאת, כותב הסבא מכלם, כותב הסבא מסלובודקה. דע לך, שכל ההידרדרות שתקרא לאחר מכן על אנשי סדום, תקרא, אנחנו נראה פסוקים בנביאים, באיוי, תראה פסוקים שמופיעים בחזקאל, תראה מה שהגמרא אומרת, תראה מה שכתוב בספר פרקי דרב אליעזר, מה שעשו אנשי סדום, מאיפה ההתחלה? שלי, שלי, שלך, שלך. משם התחיל הרוע הזה. זה הרוע של סדום. רבותיי, הלכות, בשס, מה קורה? בן אדם, אבא הוריש ירושה למישהו. בן אדם שהוא חקלאי, יש לו 100 דונם שלו, שהוא מאבד אותו. אבא שלו גם היה חקלאי. אבא שלו גם היה חקלאי. לאבא שלו היה שטח של 100 דונם, ולא השטח של 100 דונם. האבא נפטר, השאיר 5 ילדים. כל אחד מקבל 20 דונם. 4 ילדים עוברים בעבודה חופשית. עובדים בעבודות שונות. זה כזה, וזה רופא, וזה מורה, וכל אחד עובד בעבודה חופשית. אחד חקלאי. אם ישיר 100 דונם ל5 ילדים, כל אחד מקבל 20 דונם. יפה. אומרים, בוא נחלק את זה בגורל. יצא גורל שאח שיש לו 100 דונם, הוא קיבל את הצד הקיצוני של המגרש. מה הוא בצד הכל מבקש? רבותיי, תהפכו שיצמיד את ה-20 דונם שלי ל-100 דונם שלי. אתם תמכרו את זה, או שאני אקנה את זה, אקנה, לא משנה. אבל מה אכפת לכם להצמיד לי את ה-20 דונם? לא! מה זה? קופים על מידת סדום. רשע! מה זה משנה לך? אתה בן כה מוכר את השטח. מה אכפת לך לתת לו את ה-20 דונם צמוד אליו? קופים על מידת סדום, זה המידה של קופים על מידת סדום. טוב, רבותיי, אני רוצה בעזרת השם ללמוד קצת את הנושא הזה, עד כמה שידנו משגת, וניכנס לתוך הסוגיה, והשם יעזור שנלמד כמה סוגיות, שלא נהיה כמידת סדום, שלא יהיה לנו חס וחלילה קשר למידה המגונה הזאת של מידת סדום, ששלי, שלי, שלך, שלך, שאנחנו ניתן משלנו לאחרים, ונקבל משלנו, מאחרים לשלנו, שהחיים יהיו חיים הדדיים של אהבה ואחווה ושלום ורעות, חס וחלילה, שלא היינו מעמידה המגונה הזאת של אנשי סדום. רבותיי, בואו נלמד יסוד נפלא. ישנה משנה במסכת ברכות, פרק הרואה, הפרק האחרון מסכת ברכות. הרואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. אתה רואה מקום שנעשה ניסים לעם ישראל, אתה ברך שם ברכה, ברוך שעשה לאבותינו ניסים במקום הזה. אומרת הגמרא, איזה מקומות? תנו רבונון, מביאה הגמרא ברייתא. הרואה מעברות הים. הוא רואה את המקום שעם ישראל עבר את ים סוף. לא יודע אם אפשר לראות את זה. אפשר, כנראה שאחד שאי אפשר לראות, טוב? אבל זה היה מי שרואה, כנראה שמי שיודע איפה עברו, אומר, מברך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. הרואה את מעברות הירדן, המקום שבו יהושע עבר את הירדן ביחד עם הכהנים והארון, מברך. הרואה מעברות נחלי ארנון, איפה שהקדוש ברוך הוא קירב שני ערים והצמיד אותם ומחץ את כל האויבים. גם שם היה מערות, אבל לא מערות מלמטה, אלא מערות למעלה, כמו שרש"י אומר, היה זקיפים ונקיפים, היה זקיף והיה הצד הנגדי שלו, והאנשים התחבו שם בתוך המערות שבתוכו, אמרו, עם ישראל יעבור, נזרוק עליהם למטה אבנים. ועם ישראל עבר, והקדוש ברוך הוא קירב את שני הערים, ומחץ אותם בפנים, ואחרי זה הרחיק אותם. הרחיק כמו מיץ גזר, שם אותם בפנים, ואחרי זה שחרר. ועם ישראל כבר עבר את הנער, הוא כבר עבר. רק הבאר שהלך מאחורה, הבאר שטף את הכל, וראו דם וידיים ורגליים, הבינו את הנס הגדול. אתה רואה את המקום הזה? מברך. יפה מאוד. הרואה אבן שביקש עוג מלך הבשן לזרוק על ישראל. אבן. הר, אומרת הגמרא. הר. הוא הרים הר, תארו לעצמכם, עוג מלך הבשן הרים הר. הקדוש ברוך הוא שלח לו שם קצת נמלים, ואכלו את ההר, והוא נקבר תחת ההר הזה, והיה קבור. יפה. אתה מברך עליה שעשה, הרואה אבן. שישב עליה מוישה רבינו בשעה שעשה יהושע מלחמה בעמלק. פסוק בפרשת בשלח, כתוב משה רבינו ישב על אבן ותמכו בשתי עדיו, אחד מזה ואחד מזה, ונלחמו. רבותיי, דבר ראשון צריך ללמוד מכאן הלכה. הלכה שכולנו צריכים ללמוד אותה בעת הזאת. מתנהלת מלחמה בישראל. החופץ חיים בזמן מלחמת העולם הראשונה
ישן על הרצפה כל זמן המלחמה. ישן על הרצפה. אומר למה? בחורי ישראל נלחמים, אני ישן על מיטה? צריך לדעת הלכה שכל אחד יקיים אותה לעצמו, אני לא אומר לכם מה לעשות. כל אחד צריך לדעת לתמצם בעצמו מהנאות העולם הזה. זה באכילה, וזה בשתייה, וזה בשינה, כל אחד. אם אתה יושן עם שתי קריות, תוריד קרית אחת. אתה אוכל סעודות, תוריד בקשה מאכל אחד. שבת לא, שבת צריך לאכול, כי זה מצוות, עשו לנו גבלות. אבל צריך ללוג, אתה רואה, מושה רבינו, שואל את הגמרא, כי אין לו קרית, אין לו כיסא, אין לו דוקטור גב, יכל לשבת עם דוקטור גב, ולצדר לו את זה. אומר, לא, אני יושב על אבן, למה? עם ישראל נמצא בצער. יוסף הצדיק, מה כתוב בתורה? יוסף הצדיק כתוב, וליוסף יולד שתי בנים בטרם תבוא שנת הרעב. מה כתוב בחז"ל? אמר יוסף, ברגע שמתחיל הרעב, אני פורש מהבית. למה פורש מהבית? לא ייתכן שבעולם יהיה רעב, ואני אמשיך לנהוג כרגיל. מה אכפת לך, העולם? מה אכפת לך מהעולם? אתה גר במצרים, במצרים יש אוכל. מה זאת אומרת, לא אכפת לי מהעולם? העולם נמצא ברעב, אני אמשיך חיים תקינים? איזה מין דבר זה? יוסף פרש, יוסף יולד שתי בנים, בטרם תבוא שנות הרעב, זה מה שכתוב. יוסף רבותיי, שעת מלחמה, זה שעה שאנחנו צריכים לשאת בעול. אנחנו יושבים פה, לא ברי גיוס, כן ברי גיוס, יושבים פה. רבותיי, צריך לדעת שצריך לשאת בעול. תהילים, התפילה צריכה לראות אחרת, ההליכות שלנו צריכים להיות אחרת, העמידות שלנו צריכים להיות אחרות, הכל צריך להשתנות בעת הזאת, להיות בחינה של נושא בעול. הלאה. הרואה את אשתו של לוט, מברך שעשה ניסים לאבותינו. הרואה חומת יריחו שנבלעה במקומה, מברך שעשה ניסים לאבותינו. ועל כולם צריך שייתן הודעה ושבח לפני המקום. על הכל צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. טוב, רבותיי, למה הבאתי את זה? בגלל נקודה אחת שיש לנו כאן בפרשה הזאת. מה יש לנו בפרשה? על אשת לוט מברך, צריך לתת שבח והודעה לקדוש ברוך הוא. באה הגמרא ושואלת מה? אשת לוט צריך לתת שבח והודעה לקדוש ברוך הוא שעשה ניסים לאבותינו? מה יש לנו עם אשת לוט? אשת לוט שעשה ניסים לאבותינו? שואלת הגמרא. בישלמה כולו, מעברי הירדן, מעבר בית חורון, כל המקומות האלה, מבין, עשה ניסים. אבל אשתו של לוט ניסה? מה זה נס? על מה אתה מברך שעשה ניסים לאבותינו? אומרת הגמרא, נכון, זה לא נס, ולא מודה על הנס, אלא מה הוא מברך? ברכה אחרת. מה הוא מברך? ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם, דיין האמת. אתה רואה את הנציב מלך, אתה מברך דיין האמת. שואלת הגמרא, זה לא מסתדר. למה זה לא מסתדר? כי הגמרא אומרת שהרואה אשת לוט, צריך שייתן הודעה ושבח לפני המקום. הוא צריך לתת תודה רבה. אם הוא צריך לתת תודה רבה, דיין האמת זה לא ברכה של תודה רבה. דיין האמת, אתה מדייר על צער, שהקדוש ברוך הוא דן אותך, רחמנא ליטל, על אחד מאובדן שבעת הקרובים. ודיין האמת, איננה הודעה ושבח. אלא אומרת הגמרא, על לוט ועל אשתו מברכים שתי ברכות. או, קיבלנו עכשיו שתי ברכות. מה? אדם עומד ליד נציב המלך, מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, דיין האמת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוכר הצדיקים. יופי, שתי ברכות. מצאנו שתי ברכות שיש לנו, אחד ברכה, דיין האמת, והשנייה זוכר הצדיקים. מה קשור פה זוכר הצדיקים? מי זה הצדיקים? לוט לא נחשב אחד מצדיקי העולם. למה? כי אנחנו קראנו בפרשה הקודמת שהוא בחר לגור בסדום, הוא עזב את אברהם אבינו, מה הוא אמר? אי אפשי, לא ב... אברהם ולא בלוקיו, הוא לא רוצה בכלל להיות שם, הוא לא רוצה להיות עם אברהם אבינו, אז צדיק גדול הוא לא היה. ולכן חז"ל אומרים שהוא בחר את המקום הזה שנקרא סדום, כי כולם משקה. מה זה כולם משקה? חז"ל זה עריות, זה מה שכתוב שם, ולכן הוא בחר לשבת שם. אומרים חז"ל, לא לחינם הלך הזרזיר אצל העורב. אז אם אלה מה? זה אדון לוט שבא לגור בסדום, זה המידה שלו. ויות והוא בא לקור במקום הזה שנקרא סדום, כי כולם משקה, אז אתה מבין שהוא לא כזה מצדיק גדול. ואם הוא לא צדיק גדול, אז מה זה ברוך זוכר הצדיקים? למה הייתה הכוונה? הכוונה, מי זה הצדיק? הצדיק הוא אברהם אבינו. אומר רבי יוחנן, אפילו בשעת כעסו של הקדוש ברוך הוא זוכר את הצדיקים, שנאמר פרשת השבוע שלנו, ויהי בשחת אלוקים את הרי הכיכר, ויזכור אלוקים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה, בהפוך את הערים אשר ישב בהם לוט. אז בזכות מה? בזכות אברהם אבינו ניצל לוט. זאת אומרת, ברוך זוכר הצדיקים, זה לא לוט, אלא זכר את אברהם אבינו והציל את לוט מתוך ההפכה. טוב, עד כאן הדברים שכתוב בגמרא. המשנה הלוכה, סימן רשיות חד בהלוכה, מביא את זה הבס יוסף להלכה.
מברכים ברור דיין האמת וברור סוחר הצדיקים. שואל המשנה ברורה שאלה מאוד יפה, מה קורה אם אדם רואה את הקבר של לוט, לא את נציב לוט, מישהו הראה לו בית קברות, כתוב בצוהר בית קברות, פה נתמן לוט, יש בית קברות, נגיד אם יש, אני לא יודע אם יש, אבל נגיד שיש בלי, כתוב שם לוט, פה נתמן לוט, בן אחותו של אברהם, בן אחיו של אברהם אבינו. אתה מברך על הברוך זוכר הצדיקים או לא? לא. אומר, אני מסכים איתך, אבל זה מה שכתוב. שואל המשנה ברורה, אז למה מברכים רק כשרואים את אשת לוט? הרי מה אתה אומר? אתה מברך על מה שהקדוש ברוך הוא זכר את לוט והוציא אותו מתוך ההפכה, אז למה אתה מברך את זה רק ליד נציב מלח? תברך את זה ליד המצבה של לוט. לוט ניצל ויצא משם והוא מת כמו כל אדם, הוא לא מת בגופרית ואש, אז למה אתה לא מברך? אומר הספר, אומר המשנה ברורה במקום, אתה יודע למה לא? בשעה שאתה רואה את נציב מלח של אשתו, ודאי אותה שעה היה כוח תוקף הדין. שם זה היה שיא הדין על אנשי סדום, שאשת לוט נעשתה נציב מלח. ואף על פי כן זכר הקדוש ברוך הוא את אברהם והציל את לוט, לכן רק במקום הזה, איפה שנמצאת, יש אשת לוט, שם צריך לברך על זה. עד כאן הדברים שכותב המשנה ברורה. בא שערי ציון ואומר, ודאי, מברך על אשת לוט, ברור דיין האמת וברור זוכר הצדיקים. הוא אומר, למה זה דווקא פה? אומר, פשוט מאוד. אתה צריך לדעת את הדרך שהם הלכו שמה. איפה אתה ברר ברור זוכר הצדיקים? הלכו שתיים ביחד. מי הלך? הלך גם אשת לוט וגם אברהם, הלכו שתיים ביחד. הלך ביחד עם לוט. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב שאשתו הביטה מאחריו. ואתה הביטה מאחריו. מאחורי מי? מאחורי לוט. אז לוט אתה הלך איתה ביחד. אז כאן היא נהייתה נציב מלח, והוא המשיך ללכת הלאה. כאן נאמר ברוך זוכר הצדיקים. כי אתה לא יודע את המקום שהצדיק הלך, אתה לא יודע איפה לוט הלך. והמקום הזה ששם נאמר, ואתה בית אשתו מאחריו, ואתה נציב מלח, מה זה מאחריו? אז הוא היה שם, שם אתה ברר ברוך זוכר הצדיקים. ככה אומר השערי ציון במקום. בא השערי ציון ושואל שאלה, מברכים על אשת לוט דיין האמת? הייתה גויה, עובדת עבודה זרה. ממתי אתה מברך על עובד עבודה זרה ברור דיין האמת? כך שואל השערי ציון, שאלה מאוד יפה. נגיד שאתה מברך דיין האמת, אבל מה אפשר לברך דיין האמת על אחד שהוא עובד כוכבים ומזלות? מאיפה אנחנו יודעים? אשת לוט היא לא באה עם אברהם אבינו. אברהם אבינו בשעה שלקח את לוט הוא היה רווק. הוא הגיע לסדום, הוא היה רווק. איפה הוא התחתן? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, הוא התחתן עם אישה מסדום. סדום כידוע לכולם לא היו צדיקים גדולים. אז הם אלה, אשת לוט הזאת, הייתה עובדת עבודה זרה. אז אומר, אז איך אתה מברך עליה דיין האמת? ככה שואל הרב שערי ציון, והוא אומר תשובה נפלאה ביותר. הוא אומר, אפשר, ומצטערים על שלא היה זכותו של אברהם מגן עליה להצילה, שזה מורה על תוקף הדין. אברהם אבינו בכוח שלו, לא עזר הכוח שלו כדי להציל את אשת לוט. ואתה בית אשתו מאחרה ואתה נציב מלח, לא עזר לה שהיא משפחה של אברהם אבינו. אז פירוש דבר, דיין האמת, שבאמת לא עמד הזכות של אברהם אבינו לאשת לוט. בא הספר מרגליות השס, ושאל לא מבין, על מה בדיוק אתה אומר כאן דיין האמת? לא כך הבנתי. על מה? בגלל שהזכות לא עמד לאשת לוט, למה שיעמוד לזכות? הייתה רשאית גמורה, שום אורח לא הכניסה הביתה. על מה אתה אומר ברור דיין האמת? מה מונח כאן? מביא הספר מגדים חדשים, באותו דבר הספר מאיר עוז, בשם ספר מרגליות השס, תשובה יפה. הוא אומר, יש לנו צער על זה שאשת לוט מתה. למה? כי אם היא לא הייתה מתה, לא היה בא לעולם עמון ומואב. למה עמון ומואב בא לעולם? כיוון שגברת לוט קוראים לה עירית, על פי מה שכתוב בבעל הטורים, ועל פי מה שכתוב במדרש, קוראים לה עידית. עידית, אני הייתי קורא לה זיבורית, אבל מה לעשות? קראו לה עידית, מה אני יכול לעשות? בכל אופן, קראו לה עידית, על פי המדרש, על פי בעל הטורים קוראים לה עירית. העירית הזאת, אם היא הייתה נשארת, היה מגיע למערה וחי באושר ובאושר. אלא מה? היות והיא מתה, חשבו בנות לוט שהעולם נחרב, אז מה הם עשו? עשו מה שעשו. ומזה יצא לעולם עמון ומואב. אם יצא עמון ומואב, כולנו יודעים איזה רשעים הם היו. למה רשעים? כי הגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק וו אומרת, בוא תראה איזה רשעים עמון ומואב, שהם שמעו את הנביאים מזהירים את ישראל שירושלים תחרב, הם הלכו, הזמינו את נבוכדנצר שיבוא להילחם בישראל. מה פתאום הוא בא להילחם?
כי עמון ומואב הם אלה שהזיקו אותם. אז הם שכנים רעים של עם ישראל. אנחנו מבקשים, אומרים לקדוש ברוך הוא, איי, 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 תראה איזה אסון. אם הייתה ניצלת גברת עירית או עידית, אז מה היה קורה? אז היה המשך ללוט, לא דרך הבנות שלו. אז לא היה עמון ומואב בעולם. אז היינו חוסכים שלא היו מזיקים את נבוכדנצר. אז למה תברך ברוך זוכר הצדיקים? אומר הספר מרגליות השעת, כי סוף סוף יצא מזה דוד המלך. אם יצא מזה דוד המלך, אז זוכר הצדיקים, אז מבחים דיין האמת למה שהיא מתה, וחוץ מזה זוכר הצדיקים, כי יצא מזה דוד המלך. עד כאן הדבר נפלא. רבותיי, נציב מלך נמצא היום או לא? נציב מלך נמצא או לא? כן? אל תביאו לי ראיה מהמדריכי תיירות. זה פרנסה שלהם. הם כל אנטנה אומרים זה אשת לוט. אל תסתכלו עליהם, זה לא, אני שואל אתכם, למה זה? על פי דברי רבותינו, יש את זה היום או אין? דומה למה? לעמוד חשמל. לא דומה, לא כמו. בקיצור, יש או אין? טוב, רבותיי, אני מקריא לכם תרגום ירושלמי. פרק י"ט, פסוק חבר. העמוד הזה של נציב מלך נמצא עד עצם היום הזה. ועד מתי יהיה? עד תחיית המתים, אומר התרגום. והאי קיימה, עמוד המלך, הזמן דתי תתחייה דייחיום נטייה. העמוד הזה, אומר התרגום ירושלמי, נמצא עד היום וישאר קיים עד תחיית המתים. יפה. בא ילקו שימוני פרשת בשלח, רמז ריש נון וב. אותו דבר בילקו שימוני אסתר, או תו תו ריש נון וב. שנהפכו סדום ואמורה, ותבט אשתו מאחריו, ותהי נציב מלך, ועד עכשיו עומדת נציב מלך, למה? זכר עשה לנפלאותיו, להראות את הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם. טוב, בא רב יוסף חורשו, וכותב, ותהי נציב מלך, כלומר, נציב מלשון מצבה, מצבה של מלך, אותו דבר כותב אבן עזרא, ותל שכולה נפעל עליה מלך, שלא יהיה נראה שמעולם הייתה שם אישה, שהייתה מחוסה כולה, ונראה שיש שם תל של מלך. אבל העולם אומרים, כי גופה נהפך להיות מלך, ועדיין היא נראית בארץ ההיא. כך כותב רבי יוסף חורשו. ראיתי אחד כותב בדרך צחוס, הוא כותב, כתוב כאן מה, חוסף חורשו, מה היה, ותהי נציב מלך, הייתה מצבה של מלך. לא נציב, נציב מלשון מצבה. המצבה שלה עשויה ממלך. יש אחד המצבה שלו עשויה, משייש, אחד העצויה שלו עצויה מבלוקים, אצלו זה עצויה ממלח. אומר ספר הפליאה, רב נחוניה בן הקנה, שלגברת הזאת קראו מלח, לא עירית ולא עדית. וזה מה שכתוב, נציב מלח, שעל המצבה שלה כתוב מלח. למה כתוב מלח? בגלל שכולם היא הייתה באה לבקש מאנשים, היו באים אליה לבקש מן האוכל, ואת רואה לצאת לפרוסת לחם, מה הייתה אומרת? תן לך מלח. למה מלח? אומר, מלח ולחם אותם אותיות. מלח ולחם אותם אותיות. אם אין לחם, תאכל מלח. מה, ביקשת, תהפוך את האותיות, היא רצום לפניך, שיחשב לפניך, כי לא אכלת לחם. אותם אותיות. מה היה עושים? אומר ספר הפליאה, כל העניים היו מקללים אותם. ברגע שהיא באה, נתנה מלח, אומר, הלוואי ותהי נציב מלח. והיא לא יודע מה הם אומרים, הייתה אומרת, אומן! והתקבלה התפילה שלה, וניתן נציב מלך. כך כותב בספר הפליאה, דבר יפה. טוב, רבותיי, באה התורה הקדושה, בפרשת זזוי סברוכו, קדוש ברוך הוא מראה למוישה רבינו את כל הארץ הזאת, הוא לא נכנס לארץ, אבל לפחות שיסתכל. מה כתוב בפסוק? אומרת התורה שהקדוש ברוך הוא הראה למוישה רבינו עד מה? ואת הנגב, ואת הכיכר, בקעת יריחו, עיר התמרים, עד צוהר. עד איפה הוא הראה לו? הצוהר. מה יש בצוהר? מה יש בצוהר? בצוהר יש נציב מלך, הוא לא בא צוהרה. הוא הגיע לשם, הוא הגיע לצוהר. קדוש ברוך הוא מראה לו מי הר נבו, הצוהר. למה? כותב מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי זכר צדיק לברכה בספרו תמה דקרא, דבר יפה מאוד. מוישה רבינו רצה להיכנס לארץ ישראל, שואל את הגמרא בסוטה. וכי לאכול מפריה הוא צריך? ויכול לסבוע מטובה הוא צריך? מה הוא רוצה? הוא רוצה לקיים את המצוות שתלויות בארץ. יש עוד שתי מצוות שאפשר לקיים בארץ, אי אפשר לקיים אותן בחוץ לארץ. מה? לראות את הנציב מלך ולברך דיין האמת, וברוך זוכר הצדיקים, זה אי אפשר בחוץ לארץ.
הראה לו הקדוש ברוך הוא את מה? הצוהר. אמר לו, מוישה, הנה, אתה רואה? זאת גברת עירית, עידית מלח, הנה הנציא מלח. ועומד מוישה וברך ברוך דיון או אמס, ובויכר זר ברוך השם, השם זוכר הצדיקים. כך כותב מרן שר התורה, דבר יפה. טוב, בא ספר קדמוניות ליוסף בן מתתיהו, וכותב, אשת לוט נהפכה לנציב מלח, וראיתי אותו בנסיעותיי, כי נשאר נציב מלח עד היום הזה. כך הוא כותב, טוב. בא פרק דרב לעזר, פרק חפי, וכותב, עידית, אשתו של לוט, נחמרו רחמיה על בנותיה הנשואות. הרי שתי הרווקות באו, שתי הנשואות לא רצו לבוא. למה? כי כשהם צחק בעיני חתנה, הם צחקו, אבל מה פתאום? היה הפיכה, איזה הפיכה, על מה אתם מדברים? הכל מסודר, הכל, אל תכניסו אותנו לפחדים. ברוך השם, אנחנו ערוכים לכל תרחיש. הכל בסדר גמור, לא לדאוג, אין לך מה לדאוג, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. אין לכם מה לדאוג, לא רואים שיש, הולך להיות הפיכה. הכל בסדר גמור, לא רצו לצאת. היא אמרה, אולי בכל זאת הם יבואו. אז היא הסתכלה אחורנית, וברגע שהיא הסתכלה אחורנית, מה קרה? ראתה את השכינה, כי השם המטיר על סדום, גופרית ואש מן השמיים, היא ראתה את הקדוש ברוך הוא ממטיר, ונעשתה נציב מלח. ועדיין היא עומדת, אומר פרק רב לזר, רבי לזר בן אורקנוס, והוא כל היום לוכחים אותה שברים, באים לשם שברים, ומלקקים את הנציב מלח. שברים מלקקים, ויורדת, מלקקים אותה מלקקים, אז לאט לאט יורד המלך. ויורד המלך עד מתי? עד אצבעות רגליה. יורד למטה עד האצבעות של הרגליים שלה, זאת אומרת שזה נציב מלך שלה, אז עד למטה, ובבוקר צומחת. אתה בבוקר, כל הלילה מלקקים, זה יורד, בבוקר זה צומח. עד כאן הדברים שכותב פרק רב לזר. בא סדר הדורות, האלף השלישי, בית אלפים ממזיים, וכותב כך, רחוק מנחל קדרון, שם אשת לוט, שנעשתה נציב מלח. כותב הסדר הדורות, וראיתי, אחר חצות לילה, שהייתה בשלמות, ראיתי אותה אחרי חצות לילה, ראיתי את כל הנציב מלח, בגובה של נציב מלח, בשלם, ושתי שעות קודם שיורה היום, שעתיים לפני הזריחה, לא נשאר כלום. ראיתי את זה בערב, כולו אני יודע כמה הייתה אשת לוט, 2 מטר, ראיתי 2 מטר של נציב מלח, לקראת הבוקר לא נשאר כלום. למה? לא נשאר שום דבר. רק 2 טפחים, זה מה שנשאר. כי העיזים לכמה מאות באים מכפר החורבה ומצוהר ומלקקים אותה. הוא מביא את המקום, באו מאות עיזים בלילה ומלקקים, לא יודע מה יש להם עם המלח. מלקקים את המלח וזה נמס עד שנשאר 2 טפחים. וקודם חצות הלילה תגדל כמקודם. לפני חצות זה צומח בחזרה. נו, יש לנו כבר מקור שלישי. סדר אוצר המסעות. של מי זה? זה ספר של רבי בנימין מתודלה. לפני 900 שנה כותב רבי בנימין מתודלה. מהר הזיתים רואים את ים סדום, ומים סדום לנציב מלח, שהייתה אשתו של לוט, 2 פרסאות. והצון לוכח ממנה, ואחר כך היא חוזרת וצומחת. רבותיי, יש לנו כמה עדויות, יש לנו מדרש, פרק רב לזר, סדר הדורות, יורד וצומח. בא רבי חיים קנבסקי, מרן שר התורה, ואני לא זוכר איפה ראיתי את זה, אבל ראיתי את זה באחד מהספרים שלו. בעוד שבועיים אנחנו נקרא שעשיו היה צד את אבא שלו, נכון? רבקה אהבה את יעקב, ויצחק אבינו אהב את עשיו, למה? כי ציד בפיו, מה זה ציד בפיו? היה שואל את אבא שלו כל מיני שאלות מחכימות. מה הוא שאל אותו? איך מעשרים? את התבן, ואיך מעשרים את המלח. שואל רבי חיים קנבסקי, תגיד, מה אתה שואל אותו איך מעשרים את המלח? למה אתה לא שואל אותו איך מעשרים את המלט? שואל אותו מלט, איך מעשרים את הזיף-זיף? למה אתה שואל דווקא על מלח? הוא אומר, אז תחשוב שעשיו היה כזה טיפש. הוא ידע שמלח שאתה לוקח מהמפעל באפות, באטלית, שם לא מעשרים. אלא מה? הוא שאל על אשת לוט. אשת לוט הרי כל יום יורדת עד למטה, ונעשית יורדת על הרצפה, כי באה שברים ומלקקים אותה, ובבוקר היא צומחת. אם היא צומחת בבוקר, אז יש איזה דין של מה? של עץ, זה צומח. השאלה אם היא מלח כזה שצומח כל יום, צריך להפריש תרומות ומעשרות. איזה בן צדיק, חמסה לפתיונה, ברוך השם. הבן הזה, הוא דואג כל כך לעשר את המלח מאשת לוט,
ברוך השם, כזה צדיק סייעתא דשמיא. נו, ברוך השם, אלה התשובות. בא ספר פרדס יוסף, ושואל שאלה, אומר, תגיד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך עולם דיון או אמס. הקדוש ברוך הוא נותן עונשים, זה דיון או אמס. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, זו מידה כנגד מידה. על מה קיבלה גברת לוט, עידית, עירית, מלח, שבאים פרות ומלקקים, באים מאות עיזים ומלקקים עד עצם היום הזה, כי התרגום אומר שזה נמצא עד היום. רבותיי, מה זה, מה העונש הזה? כך שואל הספר פרדס יוסף, הדברים שלו לקוחים מספר שנקרא אורה ושמחה. משם הוא לקח את השאלה, אבל בכל אופן, כך מביא הספר פרדס יוסף. טוב, כדי להבין מה מתרחש כאן רבותיי, בואו ניכנס קצת לסדום. רבותינו, בפרקי דרב לזר, בגמרא, במסכת סנהדרין קופתת, אומרים חז"ל שהמקום הכי עשיר בעולם היה סדום. המקום הכי עשיר בעולם. אומרת הגמרא סנהדרין קופתת, תנו רבונון, אנשי סדום לא נתגאו, אלא בשביל טובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא. ומה כתיב בהם? מה כתוב אצלהם? ארץ ממנה יצא לחם ותרתי הנהפך כמו אש. מקום ספיר אבניה, היה שם אבנים טובות ומרגליות, ואפרות זהב לא, יצא משם זהב, ונתיב לא ידעו עית ולא זבתו אין היה. אמרו חזום חזל, אנשי סדום, מה הם היו? אמרו, מאחר שארצנו ארץ שממנה יצא לחם, ואפרות זהב לא, יש שם זהב, למה אנחנו צריכים עוברי אורח? משמע צריכים כאן אורחים? נבטל עוברי אורח מבינותינו. לא רוצה יותר אורחים, לא רוצה אורחים שלא יסתובבו פה. למה? כי ברגע שהם מסתובבים פה, הם מנצלים את האוצרות שיש בסדום, וממיתים את הרכוש שלנו, הרכוש שלהם. לכן אמרו, לא רוצים אורחים. אומרים חז"ל, פרק רב לזר, פרק חפי רב זעירא אומר, עשירי עולם היו אנשי סדום, העשירים שבעולם היו גרים בסדום. מה היה? מן הארץ הטובה והשמנה שהיו יושבים עליה. שכל צורך שבעולם היה יוצא ממנה. מה שאתה צריך יש שם, שנאמר, ואפרות זהב לא. כל האדמה שם היה מלא בזהב. אתה רוצה לראות מה, עד כמה? בשעה שהיה אדם יוצא ומבקש לקנות לו ירק, היה אומר לחברו, צא וקח לי בעיסר ירק. אני נותן לו גרוש, ולא הולך תביא לי בבקשה ירק. היה מביא לו ירק, הוא הולך לקח את הירק, ומוצא בחול שבירק היה מוצא זהב. איפה? לפעמים יש בצל חדש, לא בצל שמביא מחוץ לארץ, אלא בתקופת פסח יש בצל שעל השערות שלו יש מלא חול, נכון? אתה קונה צנון בחורף, אתה קונה צנון, אז יש לך בעיה, יש לו כזה מין זקן. הזקן הזה מלא בוץ, יפה מאוד. אז מה עושים? הוא היה אומר, בבקשה, תלך תקנה צנון רק עם בוץ, וגם בצל רק עם בוץ. היה חוזר הביתה, שם את הבוץ בתוך מסננת, היה שופך את החול, נשאר לו חצי קילו זהב. היה קונה ב-20 שקל צנון, ומוכר בחצי מיליון שקל זהב. החול של הזנב של הצנון היה מוציא זהב. שמעתם רבותיי? קנית קילו צנון, קיבלת עומקיה זהב. מוממה? יבואו עכשיו כולם לקנות פה צנון. יבואו כולם לקנות פה בצל. יפשיטו אותנו מהאוצרות שלנו. לכן מה? אמרו, אין יותר כניסה של אנשים. אומרים חז"ל, תדע לך, כי יש כסף למוצא, אבנים טובות ומרגליות יוצאים ממנה, שנאמר מקום ספיר אבניה, לחם יוצא ממנה, שנאמר ארץ ממנה יצא לחם. אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה? בדרך כלל במקום שיש זהב, אין לחם. במקום שיש לחם, אין זהב. במקום שיש ירקות, אין כסף. בכל מקום זה הולך, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן הכל ביחד. אם המקום הוא אפרות זהב, לא גודל כלום. אם המקום שגודל ירקות, לא גודל זהב. שם היה הכל, זהב, וירקות, ולחם, הם לא צריכים אף אחד. ככה אתה צריך יבוא, תפוזים מפה, קלמנטינות משם, שסק מפה, אפרסמון משם, לא צריכים שום דבר, הכל היה להם עצים. מה הם החליטו? לא מכניסים עניים למקום. כניסה לסדום הייתה רק למי שיש לו דרכון, וחוץ מזה כרטיס אשראי, ויזה פלטינום גולד זהב. רק כזה אחד שיש לו כזה, שעובר 100,000 שקל בלי לצפצף, לא כאלה הדפוקים ב-5,000 שקל, כבר עבר המכסה. כזה אחד שזה בומבה, את זה היו מכניסים. ממילא עניים, אין להם כרטיסים כאלה, לא יכולים להיכנס. מי שנכנס עם כרטיס, היה צריך לשלם במכולת לחם. אין לך כרטיס אשראי, שם לא קיבלו מזומן.
כבר אז היה, לא היה מזומן, לא קיבלו מזומן, רק עם כרטיס גולד. אין לך, לא יכלת לשלם. באת למלון, יש לך כרטיס אשראי, מעבירים, אתה נכנס. העניים לא יכולים לחלוט ולשרוד שם. אין לחם, אין שום דבר. אז מה היו עושים העניים? העניים היו לוקחים רוגטקה. אתם יודעים מה זה רוגטקה? רוגטקה מה שעושים לציפורים. אתם יודעים? תופסים כזה, פק, מורידים יונה. היו מורידים את היונה, לוקחים כמה זרדים, לא מדליקים אש, ועושים יונה על האש. זהו, ככה היו עושים. עוד שסדום הממה. הם משתמשים יונים. היה החלטה בעיריית סדום להוריד את כל העצים בסדום. אין יותר עצים. ואז אם אין עצים, אין יונים, כי אין להם איפה לחנות. על הבתים עשו קליה עורב עם שפיצים. אף אחד לא עשה. חוטה חשמל עוד לא היה. מה? אז איפה? אין יונים. אז מה עשו עניים? התפגרו אחד אחד, מתו. מתו, לא היה רב. הייתה אישה אחת, כך אומר המדרש, אישה אחת רצה עני אחד. עני אחד שרעב ללחם. מה עשתה? אמרה לו, חכה חכה, אני עוד מטבע, אני אביא לך לאכול. הלכה והביאה לו בתוך הקאט שלה כמה סנדוויצ'ים, אמר, הלכה ושפחה לו את זה. מה, מי זאת הייתה? זאת הייתה פלוטית, הבת שלו, זאת הייתה. רבי יהודה אומר, הכריזו בסתום ואמרו, כל שהוא מחזיק ידו בפת לחם לעני ולגר וליתום ולאביון, יישרף באש. פלוטית, ביתו של לוט, הייתה נשואה לאחד מגדולי סדום, ראתה עני אחד, מדוקדק ברחוב העיר, מזכה, ונפשו אגומה עליו, לא אכל. מה הייתה עושה? בכל יום שהייתה יוצאת לשוב מים, הייתה נותנת בקט שלה מיני מזון, ומחלקלת את אותו עני. אמרו אנשי סדום, מאיפה העני הזה חי? מאיפה הוא חי? כבר צריך למות מזמן, המתים מתים פה אחד אחרי השני עני. איך הוא חי? עשו עליה מעקב, ושמו את השבק של סדום, וגילו שהגברת הזאת פלוטית, היא הולכת ומה? ונותן אוכל לעני. מה עשה? הלך הכזה הזה, והלכו והרקו אותה, שרפו אותה באש. לפני ששרפו אותה באש, היא אמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אלוקי עולם, עשה משפטי ודיני מאנשי סדום. אני מבקשת ממך, תעשה חשבון עם אנשי סדום. ועלתה צעקתה לפני הקצה הכבוד, אמר הקדוש ברוך הוא, ארדה נא וארא, הכצעקתה, הבא אליי, אם כצעקת הנערה הזאת עשו אנשי סדום, אהפוך יסודות שלה מלמעלה למטה. אלה הדברים שנאמר. באה הגמרא, סנהדרין קופתית, אומרת הגמרא, הייתה שם נערה אחת שהייתה מוציאה לחם לעני בדלי, והתגלה הדבר, ומרחו את כל גופה בדבש, ושמו אותה על חומת העיר. הגיעו מיליוני דבורים ועקצו אותה, עד שיצא נשמתה. סבו לי כדבורים, דואחו כשוצים, באו דבורים, עקצו אותה עד שמתה. הקיצה של דבורה זה גם כן כמו אש, זה שורף, זה כמו אש, אבל זה מוות יותר איתי, זה לא לשרוף אותה, זה ככה נעשה. וזה זעקת לאמורה כי רבה על אותה אישה שקוראים לה ריבה, על אותה אישה יצא. בילקו שימויני מביא מייסה בשתי נערות, שערכו לשוב מים מן המעיין, ואחת אמרה לחברתה, למה את כל כך רזה, פנייך רעות? אז היא אומרת, אין לנו אוכל בבית. אין אוכל בבית, אמרה, מחר אני אביא לה סנדוויצ'ים, הביאה לה אוכל, ואכן ראו מה שהיא עשתה, הרגישו בדבר שרפוה. זאת אומרת שמה, שאנשי סדום היו? שורפים אנשים. שאתה אומר, והשם המטיר על סדום אש וגופרית מן השמיים, למה הוא המטיר אש וגופרית? למה? כי הם שרפו את העניים באש, במידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא שרף אותם באש. ברוך דיין האמת, הקדוש ברוך הוא דיין אמת, אתם שורפים, תקבלו בחזרה. מה אשמים כל אלה ששרפו? לא מחיתם. לא אכפת לכם, טוב לכם ששרפו. דיללתם את אותם אנשים שנותנים אוכל לעניים, אז גם אתם תשרפו. זה צדקה של סדום שלא נתנו צדקה. אתה רוצה לדעת משפט? בוא תלמד משפט. אתה רוצה משפט? בוא נראה. אליעזר עבד אברהם, אני לא הולך להביא לכם את כל המשפטים, כי אנחנו לא נגמור את השיעור היום. אליעזר עבד אברהם הגיע לסדום. משמה הוא בא לסדום? כותב היד רמה, הוא בא לגבות חובות. היה איזה סדומניק אחד, היה חייב לו 10,000 דולר. הוא בא לסדום, הוא אמר, איפה זה וזה? הוא אמר, הנה הוא שמה. הלך אליו, אמר, תביא, דבר ראשון כתוב בגמרא, תפסו אותו בכניסה לסדום. יש לך כרטיס ויליזה פלטינום? כן, יש לו, ברוך השם. יופי, אומר, אז בוא תשכב פה במיטה. לוט מיד אמר, בסדום, לא סתם נותנים לשכב במיטה, זה לא נציגות של פיליפ אוסטרופדי. הם נותנים לשכב במיטה, יש להם איזה תוכנית. הוא אמר, אני לא שוכב במיטות. אמרו לו, למה? אומר, אמא שלי נפטרה, עליה שלום, ומאז שהיא נפטרה, אני יושן רק על הרצפה. נדרתי נדר, יושן. אז מה הוא כתב? הוא לא אמר אמא שלי. הוא אומר, אמא. אם הוא מדבר על אמא שלו, היה צריך להגיד עם מי, הוא לא אמר, אמא נפטרה.
אומר החזקוני, אומר שרה נפטרה. זה לא מסתדר כל כך עם התאריך, אבל הוא אומר שרה נפטרה. טוב, נשכב על הרצפה, ואמר, אני לא ישן על מזה. הוא אומר, מה הם היו עושים? אחד שהיה קצר מהמיטה, היו מותחים אותו. אחד שהיה ארוך, היו חותכים אותו. מזל שחתכו את הרגליים ולא את הראש. יכול להיות שאם זה ארוך מדי, יורידו לו את הראש, יורידו לו את הרגליים. שמעתם פעם בית משוגעים כזה? מה ההסבר לעניין הזה? מה? אכזריות לשם אכזריות. אתם מכירים את היצורים האלה. עזה, פינת סדומה, יש איזה מכנה משותף לעזה, פינת סדומה. אתה לומד בעניין הזה של אנשים שהורגים אנשים, זקה לא נותנים, משתמשים בבני אנוש, משתמשים עליהם כחומת מגן, כדי שהרגו אותם, לא אכפתם מחיי אדם, חושבים רק על עצמם. זה האנשים האלה. טוב. אומרת הגמרא, הוא הלך חפש את אותו אחד שהיה חייב לו כסף ומצא אותו. תפס אותו, אמר, תביא את הכסף. תפס אותו הווריאן הזה שלא נתן לו את הכסף, לקח אבן, אומרת הגמרא, וזרק על הראש של אליעזר. ופתח לו את הראש, כנראה גם היה צלף. פתח לו את הראש, ואליעזר כל כולו זף דם. פשוט דם שפך לו מהראש. אליעזר התעשת והתחיל לרוץ אחריו, תפס אותו ואמר, בוא עכשיו לבית משפט. כנראה משטרה לא הייתה שמה, אבל בית משפט היה שמה. לקח אותו לבית משפט, אמר, אדוני השופט, בבקשה, הנה הוא חייב ל-$10,000, הנה הוא חתם, כבר עבר חודשיים, הוא לא שילם. אמר, וחוץ מזה, הוא אמר, היום באתי לתבוע, תפס אבן, פתח לי את הראש. אמר לו השופט, פרה פרה. קודם כל, בוא נדבר, פתח את הראש. פתח את הראש, כתוב, שהקזת דם, אחד שהולך לרופא שיקיז לו דם, משלם 2,000 שקל. אתה לא צריך ללכת להקיז דם, הוא הקיז לך את הדם, דבר ראשון, שלם לו 2,000 שקל. זה דבר ראשון, לפני שדנים על $10,000, שלם, על מה? על הקזת הדם. הוא אומר, וואלה, לא חשבתי על זה, אומר אליעזר. אומר, אדוני השופט, באבן הזאת הוא זרק. הוא אומר, בסדר. אומר, מה זה משנה אם אבן או זה מחר? מה זה משנה? אבן או מחר, זה עיקר שיצא לך ליטר דם. מה עשה אליעזר? תפס את האבן, זרק אותה בראש של השופט. בום! נכנס, וכל הראש שלו התמלא בדם. שואלה את השופט, מה זה? הוא אומר, תשמע, אמרת לי שאני חייב 2,000 שקל, כי הוא פתח לי את הראש. פתחתי לך את הראש, עכשיו תשלם לו את ה-2,000 שקל. נעשה מה שנקרא בלשון הגמרא, שיעבוד הזה רב נוסן. נעשה לו, בבקשה, שידר את העניין הזה. טוב, אני לא אומר שצריך לעשות את זה ככה לשופטים, אבל בכל אופן שתדעו שהיה דברים כאלה. טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. למדנו קצת, לעשות משפט וצדקה. כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו לעשות צדקה ומשפט. בסדום אין לא צדקה ולא משפט. אומר הקדוש ברוך הוא, המכסה אני מאברהם, אני אכסה מה שעשה לאברהם. למה? אברהם היו יהיה, יש לו ילדים, שידע מה זה אנשי סדום, למה הפכתי את סדום, למה? אין שמה לא צדקה ולא משפט. ולכן הוא צריך לצוות את הילדים שלו, מה לעשות? אלה הדברים שאומרים רבותינו בעניין הזה. רבותיים, אלה הדברים. הקדוש ברוך הוא אמרנו הביא אש מן השמיים. למה אש? הם שרפו את נותני הצדקה באש, אז הם גם כן ישרפו באש. רבותיי, למה בא מלח? גופרית במלח שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח. למה מלח? אז כולנו יודעים שהיה מלח במה? באשת לוט היה מלח. זה מה שכתוב. כתוב שאשת לוט הביטה אחורנית, באותו רגע שהביטה אחורנית, מה קרה? ניתן את מלח. בואו נקרא את הפסוק. ותבט אשתו מאחריו, ותהי נציב מלח. אומר כאן רש"י, ותהי נציב מלח. למה? במלח חטאה ובמלח לקטה. במלח היא חטאה, במלח היא לקטה. אמר לה, אמר לוט לאשתו, תני לי מעט מלח לאורחים הללו. אמרה לו, אף המנהג הרע הזה, אתה בא להניק במקום הזה? מה קרה? הגיעו שני מלאכים. לוט הזמין אותם, ליל הסדר, ומצאו תפה. עשה להם משתה, וירח אותם, נתן להם לאכול מצה, נתן להם לאכול משתה, דבר נפלא. אומר לה, אברהם אבינו, אומר לו, סליחה, תביא לי בבקשה קצת מלח. אוכלים קרפס. קרפס צריך לשים במי מלח, תביא לי בבקשה. גם ביצה צריך לשים, בבקשה, תביא לי מלח. נו, מה, את המנהג הזה אתה צריך לשים? מה זה המנהג הרע הזה? מה מונח כאן? רבותיי, אני רוצה להביא לכם שתי פירושים, בומבוניירות. אחד מספר אורה ושמחה, ואחד מספר, זה נקרא כרם חמד. שימו לב לדבר מדהים. שני פירושים, אחד כותבי, אחד מהשני, אבל שתיהם שופכים אור חדש על ציון תאיר. איזה יופי. אומר הספר, אורה ושמחה, דבר יפה מאוד. איך יכול להיות, הוא שואל, שלא תשא משתה ושמחה, עשה משתה ונתן לאכול מצות,
ולא היה מלח. כך הוא שואל, איך יכול להיות? משתה, מה זה משתה? הכוונה משתה זה לא רק לשתות יין. משתה זה סעודת שלמה בשעתו, הוא מארח אורחים. איך יכול להיות שאברהם מאילות אומר לשתות, תביא לי קצת מלח, אני לא מבין מה זה הדבר הזה. הוא כותב דובר נוירו. אתה יודע מה הייתה עושה אשת לוט? היא התנגדה להכנוס הסוחים, כמו כל אנשי סדום. היא הייתה סדומית במקור, היא התנגדה לזה. אז מה עשתה? היא הייתה מבשלת אוכל בלי מלח. אוכל בלי מלח, בלי מלח, בלי אבקת מרק, יענו נגד לחץ דם. שום מלח לא. שום מלח לא, לא אבקת מרק, לא שום דבר. יופי. בא אדם לאכול דגים, תפצו את הקרפיון כמו שהוציא אותו מהבריכה, הכניסו אותו בתוך התנור, בישלו, הגישו אותו ככה. אתה יכול לאכול את זה ככה? אתה יכול לאכול דגים כאלה? אתה אוכל את זה, זה כמו ליפה. מה יש לך לאכול? אין בזה שום טעם, אפילו לא של סבון. מה, מה אתה אוכל שם? שום דבר לא. אנשים השאירו את זה על המקום. טוב, בא מרק, מה היא עשתה מרק? זרקה תרנגולת בתוך הסיר, שם שם הגזר, והביאה צלחת מרק, בלי כלום. מרק, שהתבשל בתוכו, אוף! והאוף הזה, יש ברוך השם 20% שומן. עכשיו למעלה היה כזה צהוב, למטה היה לבן, אז תנו לאכול. אתה אוכל כפית אחת. מה, איזה טעם זה? כמו מים שיורד בעדות שמש. מה? איזה מים זה? איזה טעם זה? השאירו את המרק. אחרי זה הביא העופות, בטח לכולם היא נתנה כנפיים שיעופו משם מה שיותר מהר. וזהו. אף אחד לא חזר עוד פעם. אומר הספר אוירו ושמחו. אם אתה רוצה להריח אורחים, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? מיטה טובה ואוכל טוב. אתה נותן להם אוכל טוב. אוכלים, הלאה, אתה חוזר, חלות מביז'ניץ, ברוך השם, ככה משהו טוב, אתה אוכל. ותחינה וחי סלטי, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. ואחרי זה אתה מביא דג, או סלמון, או ברקוביץ', שזה דג טוב, אתה אוכל אותו, ברוך השם, מטובל, טוב, יש לך חווייץ' מלמעלה וזה, ואחרי זה במרק, ומרק תימני, ומרק רומני, עם כל הירקות, ואחרי זה בשר, לשון בחרדל, ותוספות של פחמימה, ובלי קלוריות, ועם קלוריות, ואחרי זה לפתן, ברוך השם. הוא הולך הביתה, אומר, בעזרת השם, ועוד שבועיים אני בא עוד פעם. זה אוכל, הרבנית. ובורת יוסף, אשרי חלקך, איזה אוכל, כי עמד, נראה כמו שור הבר, אתה מול הצדיקים לעתיד לבוא, במפורט יוסף. אחרי זה מיטה, אתה מסדר לו מיטה של מטר וחצי רוחב, שהוא לא ייפול לך, נותן לך איזה 60 סנטימטר, שאתה נופל בצד השני תוך כזה סיבוב, כזה מטר וחצי, אתה יושב כמו שצריך, עם שש קריות מכל כיוון אפשרי, יואו, אתה יושב, אומר, פה ישנתי, כמו בן אדם, המחי, אם אתה לא רוצה שיבוא אורחים, אתה מסדר שהאוכל לא יהיה טעים, והמיטה תהיה כזאת של 60 סנטין, שברגע שהוא עושה סיבוב, הוא נשאר למטה, עד שיובו אליהו, הוא נשאר שמה, וזהו. הוא לא בא יותר, הוא לא חוזר, גם הוא לא חושב לחזור, גם אם משלמים לו, הוא לא בא לשם יותר. אומר הספר, אורה ושמחה, זה עשתה הגברת לוט. מה עשתה? הייתה שמה לכולם מים בלי כלום, בלי שום מדיבול. זרקה תרנגולת בפנים, שיוכלו וכבר, איזה אוכל זה, לא יבואו עוד פעם. זה הייתה התוכנית שלה, זה מה שהיא עשתה. אם ככה, כל מה שאתה, או בא רבה לוט, בא המלאכים, אומר לוט, גברת עירית, את יכולה להביא לי קצת מלח? אני לא יכול לתת לאורחים שלי מרק בלי מלח. איזה טעם זה, מלכות, זה מלאכים, תעשי טובה, תביא קצת מלח. מה היא אמרה לו? את המנהג הרע הזה, להביא מלח, להכניס מלח לאורחים כדי שיבוא, אתה רוצה להעניק? אני הנהגתי פה בסדומה, שפה נותנים אוכל, בלי מלח, למה? כדי שאורחים לא יבואו, אתה עובר מלח כדי שיבואו אורחים? אז היות והיא הלכה להביא אורחים, לכן הפכה להיות נציב מלח. בא ספר כרם חמד של הרב רבינוביץ', ואומר דובר נוירו, אומר רבותיי, יש לכם טעות. כתוב שהיא נהפכה להיות נציב מלח. אם היא לא נתנה מלח לאורחים, היא לא יכולה להיות נציב מלח. אלא מה? היה פשט אחר לגמרי. אשת לוט הייתה רשאית, רשאית אמיתית, מה? הייתה עושה סיר מרק, שמה בתוכו 2.5 קילו מלח. פתחה 2 שקיות, כמה עולה מלח? 3 שקל, כמה עולה? פתחה 3 שקיות מלח, שפחה בתוך סיר של 5 ליטר. פשקה בתוכו. אתה יכול לאכול את זה? אתה יכול לטעום את זה? שום דבר. אתה מגיע בפה? אפילו כפית אחת לא. כפית בלי מלח, לפחות קצת מים חיימים בגרון. לפחות, יהיה לך טעם של דוד שמש. בסדר, אבל זה חם. כשאתה לוקח מלח,
אומר הספר כרם חמד, 3 ליטר, 3 קילו קמח, בסיר, לא רואים שום דבר. היו תואמים, תפו, זורקים את זה החומר, תביא מים, שם ירח, אומר, מים זה אצל השכן ממול, יאללה, שי החוצה, סוגרים הדלת, אומר, פה אין מים, תלכי בחוץ, ככה זורקת את כל האורחים החוצה. זה אחרים, שואל הספר כרם חמד, תגיד, סתם לזרוק בתוך עוד תרנגולת וירקות ושלוש קילו מלח, מה הרוויחה? סתם שפחה החוצה, מה הרוויחה? אומר הספר כמד, יש לך טעות. כשהאורחים נגמרו ובאו הבנים הביתה, הבנים והבנות והחתנים, היא הייתה שמה עוד שתי סירים של מים בתוך המלח, ואז נהיה מה? וזה נהיה מלח על מה שנקרא יחסי, והסיר שהיא עשתה, המלח התאזן. באותו רגע שהמלח התאזן, אז זה הפך להיות טעים, זה היה התרגיל שלה. אומר הספר כרם חמד, על פי זה תבין טוב מאוד, היות והיא שפחה מלח בתוך הסירים, כדי שהיא אפשר יהיה לאכול אותם, לכן מה? לכן היא הפכה להיות נציב מלח, כי היא שפחה כל כך הרבה מלח בתוך הסיר, כדי שאי אפשר יהיה לאכול את זה, לכן היא הפכה להיות נציב מלח. אומר הספר אורה ושמחה, ואותו תירוץ אפשר להשתמש גם כאן, היות ואשת לוט לא נתנה מלח בתוך המרק, אז בני אדם לא יכולים לאכול את זה. על פי כרם חמד מה? היא שמה טונה וחצי מלח כדי שאנשים לא יוכלו לאכול את זה. אז מי אוכל את זה? הפכת אותם לבהמות? הפכת אותם לבהמות? אומר הפוסוק, אומר התנא, אומר הפרק רב לזר, באים כל יום 150 בהמות ומלקקים את המלח, אומרים, את לא נתת מלח לבני אדם, או ששמת שפה של מלח לבני אדם, רצית להפוך אותם לבהמות שיוכלו אוכל בלי טעם? אז עכשיו באים בהמות ומלקקים את המלח, זה המידה כנגד מידה שיש כאן. כך אומר הספר אורה ושמחה, תירוץ נפלא ביותר. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, רבותיי, בואו נלמד עוד נקודה אחת, ובזה בעזרת השם נוכל להגיע אל סיום, הפרשה. רבותיי, אנשי סדום, רעים וחטאים לאשם מאוד. ככה אומרת התורה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, רעים בעבירות של זנות, דכתיב אצל יוסף וכסה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוקים, וחטאים בממונם, דכתיב לגבי מי שנמנע מלהלוות לפני שמיטה, והיה בכך חטא, מאוד, זה שפיכות דמים, שנאמר, גם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד, אלה הם גם זנות, וגם עבודה זורה, וגם היו פגועים בממון. נשאלת השאלה, כל זה היה, ומה הנביא מאשים אותה? תפתחו נביא בספר יחזקאל. הנה זה היה אבון סדום החותך, גאון שיבת לחם ושבת השקט היה לה ולבנותיה, ויד אני ואביון לא החזיקה. הוא לא מאשים אותו לא בהרייס, הוא לא מאשים אותו לא בזנות, הוא לא מאשים אותו לא ברצח, הוא לא מאשים אותו לא בגזל. מה הוא מאשים אותו? יד אני ואביון לא החזיקה. איך יכול להיות שאתה לא נותן צדקה לעניים? עניים באים ומבקשים אוכל ואתה לא נותן להם לאכול. אחד שנותן אוכל לעני, אתה שורף אותם, אין למקום הזה קיום. למה? מסיבה פשוטה. רבותיי, אתה רוצה לדעת סמל של אכזריות? סמל של אכזריות זה סדום. חותכים לאנשים רגליים. שורפים אנשים שנותנים צדקה לעניים. אתה יודע מאיפה זה בא? זה מגיע שלי, שלי, שלך, שלך, אומר הסבא מסלובודקה. אני לא אתן לך, ואתה לא תיתן לי. ומשם זה מתגבר. אם אני רואה מישהו שכן נותן, אני נלחם נגדו ושורף אותו. מה אכפת לך שהוא נותן אוכל לעני? שלי, שלי, שלך, שלך. הוא רוצה ששלי יהיה שלו. מה אכפת לך? הם הלכו, חוקקו חוקים שיש שלי, שלי, שלך, שלך, ולא תיתן לאחרים. זאת הייתה המידה המגונה שלהם. מידה כזאת מגונה מביאה למה? מביאה לחתוך אנשים על סכין. מביאה לשרוף אנשים שנתנו צדקה לעניים. יד עני ואביון לא החזיקה. ברגע שבן אדם מתנהג בצורה כזאת שלא נותן צדקה לעניים, אין קיום לעולם. למה אין קיום לעולם? אומר השם משמואל, כי כשהעולם נברא, הקדוש ברוך הוא שאל את מלאכי השרת לברוא את האדם. מה הם אמרו? מה הוא עושה האדם? עושה חסד, שיברא. עושה צדקה, שיברא. אבל ברגע שלא עושים לא צדקה ולא חסד, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הופך את המקום הזה על פניו, אומר אין למקום הזה מה להיות. אין למקום הזה קיום, כי כל העולם בנוי על אוי לום חסד יבונה, על זה עומד העולם. העולם מבריאת העולם ועד מתן תורה עובד על מה?
26 קילו עולם חסדו, על מידת החסד, אין לנו עדיין תורה, אז על מה עומד העולם? על חסד. בדרך כלל שמגיע אנשים שהם אנטי חסד, נלחמים כנגד חסד, זה אנשי סדום, רעים וחטאים להשם מאוד. הקדוש ברוך הוא לא מאשים אותם בזה. אומר הנביא, על מה הוא אשים אותם? יד עני ואביון לא החזיקה, לא נתת צדקה לעניים, זה האבון שהזה נחרב סדום. למה? כי העולם עומד על חסד, ברגע שאין חסד, הקדוש ברוך הוא הופך את העולם, אין לעולם הזה שום קיום, והעולם הזה נחרב, אין לך מה לחפש בעולם הזה. אלה הדברים שאומרים רבותינו. אם ככה, אומרת התורה, וישקיפו על פני סדום. כל השקפה שבמקרא לרעה, אומר רש"י, חוץ מאחד, וישקף אבימלך בעד החלון, כל השקפה לרעה, חוץ מהשקפה אחת. איזה השקפה? פרשת כי תבוא השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל. מה זה השקיפה ממעון קודשך? תשקיף ממעון קודשך, אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הנה נתתי מתנות עניים, בבקשה תשקיף ממעון קודשך. מה זה מעון קודשך? שהשמחו במעוינוי. מה זה השמחו במעוינוי? יש רקיע אחד ששם יש שמחה, זה הרקיע שנקרא מעון. השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך את ישראל. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן ברכה לעם ישראל. למה? כי הם נותנים מתנות לעניים, נותנים צדקה, מגיע להם הברכה הזאת של השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך את ישראל. אומר לנו בעל הטורים בתחילת הפרשה, יוקח לה מעט מים. אברהם אבינו שהפית את הצדקה בעולם, כמו שאומר המדרש, אמרה צדקה, אלמלא אברהם אבינו בעולם, מי היה עושה צדקה? מה הוא אומר? יוקח לה מעט מים. אברהם מכין שלוש פרים, לתת לכל אחד לשון בחרדל, יוקח לה מעט מים. אומר לנו בעל הטורים, יוקח ג' במסורה, ובזכות שאמר יוקח לה מעט מים, אומר הפסוק, ברזל מאפר יוקח, פירוש, ברזל חרב של פורנות, יוקח מישראל שנמשלו לאפר, בזכות אברהם אבינו שאמר יוקח לה מעט מים. מעשה החסד של הכנסת אורחים של אברהם אבינו, מעשה החסד היא זו שמעוררת להוציא כתרוג מעם ישראל, להוריד את הברזל מעם ישראל, להוריד את החרבות מעם ישראל, זאת המידה הזאת של החסד שישנו בעולם. רבותיי, אנחנו נמצאים, כולנו יודעים שנמצאים במערכה קשה. מי מאיתנו לא רוצה להצליח במערכה הזאת? צריך לדעת שצדקה זו הברכה הכי גדולה שישנו בממון. מאיפה אנחנו יודעים? וזה אחד הסיבות שאומרים המפרשים שכל משפחת סדום הפכה להיות נציב מלך. למה? כי הגמרא מביאה במסכת תובות דף ס"ח, ואומרת הגמרא שרבן יוחנן מזכאי אחרי החורבן יצא מחוץ לירושלים, ומה ראה? ראה ריבה אחת שמלקטת זירוני שעורים מבין גללי בהמתם של ערבים. אתם מתארים לעצמכם, אישה שהופכת, סליחה מכבודכם, מגללי בהמתם של ערבים, מוציאה שעורים. הוא ניגש אליה ושאל, ביתי, בת מי את? מה אמרה לו? ביתו של נקדימון בן גוריון אני. מה? את הבת של נקדימון בן גוריון, אני הייתי מסדר קידושין שלך. אבא שלך כתב לך בכתובה 10 מיליון דולר, וחמיך כתב לך 25 מיליון דולר. איפה כל הכסף? הכל הלך לאבדון. הכל, למה? אבא שלך עשה צדקה. למה? כצדקה כדי באי למיבד לא יעובד. הוא לא נתן צדקה כמו שצריך. אמרו עליו שהיה פורש שטיחים ועניים היו הולכים על זה. הוא אומר, כן, לכבוד היהודה אובן. הרוויח 100 מיליון, נתן 5 מיליון לצדקה. מייסרס המינימום, 10%, ומה שכותב הגול מבינה, שאתה רוצה ברכה, זה 20%, אומר הגול מבינה. זה הברכה. אז מה הוא נתן? 5 מיליון, כל הכבוד. צריך לתת 20 מיליון, שיכנס לך ברכה. כל הכסף הלך לאבדון. מה? משל משלו בירושלים. מה משלו בירושלים? מלח. ממון חסר. כמו שמלח מה נותן טעם לבשר, אותו דבר צדקה שומר את הכסף שלך. יש לך כסף בבנק, אתה רוצה שהוא יישאר קיים, אתה רוצה שהוא יעלם, תפריש ממנו צדקה, תן צדקה. כמו שהבשר נשמר על ידי מלח, ככה צדקה משמרת. אדם שלא נתן צדקה, מה העונש שהוא קיבל? הכל נהפך למלח. אם אתה לא נותן צדקה, אז המלח, זה התשובה שאמרה ביתו של נקדימון מגוריון, אמרה לרבן יוחנן מזכאי. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. כולנו יכולים עכשיו לבקש מהקדוש ברוך הוא, בשעה קשה כל כך, שכל כך הרבה חללים כבר נפלו בשבוע האחרון, אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, ההבדל בינינו לבין סדום. סדום יד עני ואביון לא החזיקה.
תשמעו כמה צדקות מחלקים בארץ ישראל בעת הזאת. מחלקים לאנשים עניים, ומחלקים למפונים שנמצאים בבתי מלון, ושופכים כסף על כל כיוון אפשרי. למה? זקה, נפתח הלב. רואים מלחמה, כולם נפתח להם הלב, שופכים מיליוני, עשרות מיליוני דולרים, בגדים וספרים וכל מה שהם צריכים לתת להם. רבותיי, אפשר לומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל. אומר הספר לקט יושר, ובזה נסיים להיום, אומר הספר לקט יושר, כתוב בפסוק, מלווה השם חונדל. אם אתה הולך, בא אני לבקש ממך צדקה, אתה נותן לו 2,000 שקל. אתה נותן לו 2,000 שקל צדקה, אתה יודע מי משלם את זה, אני לא יחזיר את זה. מי יחזיר את זה? הקדוש ברוך הוא, מלווה השם. נתת לו 2,000 שקל, הקדוש ברוך הוא ילווה, כי הקדוש ברוך הוא צריך לתת לו, לא נתן, אתה נתת. מי יפרע לך את זה? הקדוש ברוך הוא. ואם נתת לו 100,000 שקל, מי יחזיר? הקדוש ברוך הוא יחזיר. הוא מלווה השם, חונן דל. אתה מלווה לקדוש ברוך הוא, נתת לדל, הוא עושה חתונה, כמה לך חתונה? 50,000? בבקשה. כמה אתה צריך לרהיטים בבית? עוד 50. 100,000, בבקשה, 100,000. אם לא שאלה, בבקשה, הנה זה הצ'ק. בבקשה, אתה נותן, יפה מאוד. מלווה השם, חונן דל. אומר הספר לקט יושר, מה קורה? שיש ויכוח בין המלווה ללווה. הולכים לדון, מי קובע בעצם בדין הולכים לדון? מי קובע? יש לך ויכוח בין המלווה ללווה. המלווה אומר, אני רוצה בית דין כזה, והלווה אומר בית דין כזה. אחרי מי הולכים? הולכים אחרי המלווה. המלווה קובע שהולכים, איפה הולכים מהמונות. אומר הספר לקט יושר, אתה נותן צדקה לעני, הקדוש ברוך הוא לא יבה, ואתה המלווה שנאמר מלווה השם, חונן דל. אם אתה המלווה לקדוש ברוך הוא, אתה מריבונו של עולם. יש לך כיסא דין ויש לך כיסא רחמים. ריבונו של עולם, אני מבקש שהדין שתדון אותנו יהיה על כיסא רחמים ולא על כיסא דין. כי מלווה השם, אתה תובע את המלווה. ואומר ריבונו של עולם, אני הלוויתי, אתה הלווה. הולכים אחרי מה שהמלווה קובע. אני רוצה שתדון אותי ברחמים. אז אתה ריבונו של עולם, שישבת בראש השנה והחלטת שיהיה על עם ישראל שעה של דין, אנא ממך, בזכות מצוות הצדקה שכל עם ישראל נותן בסייעתא דשמיא, פותח את ידיו לשפוך צדקה, נהפוך כולנו להשקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל. שיעזור השם שלא יפלו עוד חללים במערכה הזאת. הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, ויחזיר את השבויים חזרה למקומם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.